תראה לי עכשיו את כל המדבקות. להדביק? עכשיו תדביק. איפה אתה מתחיל? רגע. כאן? את סופיה! סופי. נסיכה, נסיכה. הנסיכות הזה, אני אוהב אותם בכל הארץ. הנסיכות ברד. אני אוהב אותה. מי מסתכל על זה בגן? בגן מישהו מסתכל על זה? מה? מי אוהב בגן את סופיה? לא אף אחד. אוי, אל... נו, נו. תמשיך. מה? רוצה לשבת עליי? נו, תמשיך. ידעתי כשהיא עולה. מה זה? בת הים הקטנה. ואני אוברין הנסיכה ככה. והנסיכה. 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 את רואה את התמונה? תסתכל על מה אמרת? הזה וזה זה זה מהתמונה. זהו. מה הדבקת? זהו? כן. נגמרה כל חבילה? כן. יופי. אפשר להסתכל על זה? רגע.